היי לכולם וברוכים הבאים לוולוג של אדל ואלמה. היום אני אעשה וולוג קצר עם אלמוש כי היא נשארה בבית, ולאחר מכן אנחנו נמשיך באותו וולוג לוולוג פתיחת מתנות מכל מה שאני ומאור קנינו להם בבודפסט. אז אני מקווה שתהנו ואתם יכולים ללחוץ על הפעמון ולעשות לנו עוקב ביוטיוב, ותודה רבה. אלמוש, בוקר טוב. מה את עושה לי לב? את עושה לי לב? תגידי בוקר טוב. את רוצה להראות לי את המטבח שלך? בואי תראי לי את המטבח שלך. וואי, איזה בלגן. מי עשה את כל הבלגן? אדל. אדל עשה את כל הבלגן? כן. ואולי תסדרי ותכניסי הכל לקופסה? כן, הנה הקופסה. בואי תסדרי הכל. כל הכבוד! בוקר. מה זה? קוביה? בוקר. לא, לתוך הקופסה, אלמה. קופסה. הקופסה. כל הכבוד. עכשיו את הבננה. יש פה הרבה בננות. בוקר? כן. ועוד בננה. אחי, שיהיה לך קרוב. יופי, תשימי הכל בתוך הקופסה. סכין. סיר. מחבת. יופי, וגם את הסושי. מצוין, ונשים את הקופסה בתוך הארון. נכון? תפתחי את המטבח. תפתחי את הארון של המטבח. כן, שימי בפנים. כל הכבוד! בום! אוי, זה לא נסגר! אוי, אוי, אוי! אוקיי, מצאת... נכון, ואיפה את שמה את הסינר? זה כן. גם בתוך הקופסה, אוקיי. כל הכבוד, אלמה. אלמה שושה, מה את עולה על המשקל? לולי? כן. שתיים? בואי מאמי, בואי, הולכים. נכון, יש לך בנעליים כלב. שלום. בוקר. עכשיו אני ואלמה. לא, בוקר. מלוכלך פה? אוקיי. אוי אוי אוי. אדל. אלמה, לאן אנחנו הולכות? אלמה. לחנות, נכון. בואי, נלך לאוטו. לא, אבל האוטו שם. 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 איפה? איפה הכיסא של אלמה באוטו? לאן את הולכת? איפה האוטו שלנו? נכון. טוק טוק. נכון! את רוצה להיכנס לכיסא שלך? כן. הנה, בואי תראי. הנה. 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 את מנסה לטפס לבד? חכי, חכי. אלמה. פה. אוקיי. ותעשי ביי ביי למצלמה. ביי ביי. לאיפה הגענו? לחנות. בואו ניקח את אלמה בעגלה. כמו שאתם רואים, אלמוש נרדמה. חיים שלי,
היית עייפה. היית קצת במשחקים, אכלה ארוחת בוקר. ועכשיו עדל תחזור מהגן ונעבור לבלוג פתיחת מתנו. כמה מתנות קיבלת? תראי לי איך את פותחת את הבובה שבתוך הקופסה. וואי, איך את רוצה לקרוא לה? בובה. בובה, אבל צריך למצוא לה שם, לא? תינוקת. תינוקת. אבל אולי נקרא לה... יש לה פוש פוש. יש לה פוש פוש. אולי נקרא לה... יובל. לא מתאים לך? לפתוח לך את המתנה, אבל נראה לי שקודם כל תראי לחברים שלך את המתנה של הרופא שקיבלת מאמא. תראי להם איך את בודקת את אמא כמו הרופא, שנראה מה יש בתוך הקופסה. חכי. וואו, גם לאלמה? כן, שימו משקפיים כמו הרופא. יופי, גם אדל. עכשיו אני רוצה שתראו לי איך אתם בודקות את אמא, אם יש לה חום. מה את עושה? זה צריך להיות ככה. כן, אבל, לא, זה צריך להיות. אמא, אני בודקת אותה. היא בודקת אותי. גם חום וגם תרופה ביחד? יש! מה, תרופה? לא, זה לא טעים, זה תרופה. זה לא טעים. אדלי, את ראית כמה שוקולדים אבא קנה לך? וואו, כל השוקולדים שהיה בחנות אבא קנה לך. זה אלמה קיבלה איפור. את רוצה להראות לנו את האיפור? תראי לי את האיפור. וואו. זה שלך את קרן. לפתוח לך? אוקיי. כן. וואו, תגידי, את מנסה את כל המתנות באותה דקה? לא משאירה זמן. אז אני אוהבת את המתנות. את אוהבת את המתנות? ואת אמא? כמה את התגעגעת אליי? הרבה. לא, חכי עם הפלסטלינה, עוד מעט נשחק עם המשחק הזה שקניתי לך פה. כן. אז תכף. אבל בא לי. אדל, מה אתם עשיתם לכל המתנות? בובה. איפה הבובה שלך, אלמה? הנה היא, אני אביא לך אותה. את רוצה לאפר אותה? קחי. זה לפלסטלינה שנשחק עוד מעט. אדל, את מאפרת את הבובה? תראי לנו מה את עושה לה. צריכה עזרה? את מוציאה את האודם. וואי, וואי, כל הכבוד, אלמה. את היא מאפרת? יפה, אלמה. עכשיו אדלי תאפר את הבובה שלה. תראי לנו איך את מאפרת, מה קרה? כמה צריכה לפתוח את האודם? תביא, לא בשיניים. רוצה לשים לי עם האודם? זהו. וואי וואי וואי, אדל, מה את עשית לבובה שלך? ככה איפרת אותה? מסכנה. אוי אוי אוי. היא בכלל הראש שלה הפוך. את סובבת לה את הראש. היא צריכה להיות ככה. ככה. אוי אוי אוי, כולי איפור. טוב, נראה לי שאהבתם את המתנות שלכם, נכון? עוד. אחרי זה נשחק בפלסטלינה? כן.